בוקר טוב לכם, בוקר טוב לכולם. המילים שמזוהות אולי יותר מכל עם השר נפתלי בנט הן משהו חדש מתחיל. החדשנות והתעוזה שהביא איתו למפלגת הבית היהודי, שבמסגרתה פרץ בשרי על שולחן הממשלה, הן אותם תכונות ואותם ערכים שמאפיינים אותו לאורך עשייתו הלאומית, העסקית והציבורית. כלוחם ומפקד בסיירות מטכ"ל ומגלן, כמייסד ומנכ"ל של חברת הזנק משגשגת, כמנכ"ל מועצת יש"ע וכיום כשר הכלכלה. אנחנו שמחים לארח כאן בקריה האקדמית אונו את השר נפתלי בנט, ומקווים לשמוע ממנו היום את האתגרים הניצבים בפניו בחזית העשייה הציבורית, ולצד זה גם על הבשורות שהוא נושא עמו לכלכלה הישראלית ולציבוריות הישראלית. אני מתכבד להזמין את השר, בסיום דבריו יהיה מקום לשאלות. בבקשה נפתלי. צהריים טובים. אני רוצה קודם כל להודות לרב ולכולם פה על האכסניה ולחברי ישראלים, תודה שבאתם. אני רוצה לדבר אליכם עליכם. אחר כך אם תרצו לשאול שאלות פוליטיקה וכל מה שאתם רוצים זה בסדר, אבל אני רוצה לדבר עליכם, על הקריירות שלכם ועל העתיד שלכם. פעם במדינת ישראל היה אפשר להיכנס בגיל 22 לאיזה חברה גדולה, נניח לעבוד בקופת חולים או בצים או באיזשהי בנק גדול, ואתה בא יום יום לעבודה ועושה את מה שאומרים לך על הצד הטוב, ובגיל 60 ומשהו אתה מגיע לגיל פנסיה והכל בסדר. העידן הזה נגמר. הוא נגמר, אין יותר, כנראה לא לטוב, זה כנראה דבר רע, אבל זו עובדה, אין יותר את הביטחון שאם אתה נכנס, עושה את הכל כמצופה ממך, הכל יהיה בסדר. פתאום יכול להיות גל פיטורים גדול, פתאום החברה יכולה להיסגר, גם זה קורה, זה קורה בכל העולם. ולכן, אתם, אנחנו, הדור הזה, אנחנו צריכים להתנהל, עשיתי לעצמי איזה ג'סט, אנחנו ככה. אנחנו צריכים להסתכל בצורה שונה לגמרי על הקריירה שלנו. ובעצם להבין שלאורך כל החיים אתם צריכים להשקיע בבנייה עצמית כדי להיות גמישים אחר כך בכיוונים שאתם פונים אליהם. והדבר העיקרי שאני רוצה היום לדבר עליו זה על יזמות. על יזמות. זה חיוני למדינת ישראל שיותר צעירים וצעירות וגם מבוגרים יפנו לאפיק של יזמות. עכשיו יזמות בדרך כלל עושה קונוטציה של הייטק וווייז ופה ושם. לא, לא מדבר על זה. לא רק על זה, בוודאי זאת יזמות בהייטק. אבל יזמות זה אין ספור דברים. זה עסקים קטנים, זה יכול להיות חברה שעושה שיעורי ספורט לגני ילדים. זה יכול להיות מפעל גלידה קטנטן שכונתי. זה יכול להיות חברת טיולים ברמת הגולן. זה יכול להיות אין ספור, זה יכול להיות כמה צימרים. זה יכול להיות מכולת אבל שונה. זה יכול להיות מוצר שחשבת עליו. כדי שיווצרו במדינת ישראל מקומות עבודה טובים יותר, אין בעיית אבטלה בישראל. יש, אנחנו ברמת אבטלה הכי נמוכה שהייתה המון שנים, וכמעט אנחנו בעולם למעשה מהמובילים באחוזי התעסוקה. הבעיה היא איכות המשרות. חלק גדול מהמשרות הן לא משרות טובות, וזה יכול להיות הרבה שירות לקוחות וכאלה. ולכן אני רוצה היום לנסות לשכנע אתכם לשבת ולהחליט בשנים הקרובות להקים עסק. להקים עסק. ואני אדבר למה זה טוב וגם מה הקשיים, אבל אני בעיקר רוצה לתת מניסיוני עם כל הטעויות שעשיתי אני בדרכי ביזמות. חוויתי כמה וכמה פעמים את חיי היזמות גם בהייטק. גם ביחד אשתי, עם אשתי שהקימה מפעל קטנטן
לגלידות פרווה וגלידות אורגניות, והיה לה מאוד מאוד קשה. וקודם כל, הדבר הגדול ביותר זה שאתה קובע את גורלך. אתה בוחר. אין כזה דבר, יש לך בוס מרגיז שקם על צד שמאל, יש לך לקוחות מרגיזים. אבל זה דבר אחר, זה החיים. זאת אומרת, אתה לא נתון לגחמות של פוליטיקה פנים ארגונית. אתה בוחר, אתה יכול לשנות. כמעט כל מיזם מוצלח התחיל במשהו אחד ונגמר במשהו אחר לגמרי. כי לא הרעיון של המוצר הוא החשוב, אלא רוח החברה. אז אני רוצה לשתף אתכם בלקחים משלי. תראו, יחד עם שלושה חברים, אנחנו בחרנו, החלטנו להקים מיזם, עוד לא ידענו מה זה. היינו, עוד לא ידענו מה יהיה המוצר. זאת אומרת, אני הייתי בשנה שלישית של לימודי משפטים, אתם יודעים את דעתי על לימודי המשפטים? בין שנה שלישית לרביעית, עבדתי ב-QA, בדמה, 20 שקלים לשעה במשך כמה שנים, בניהול פרויקטים, מחירות, והחלטנו להקים עסק ולא ידענו אפילו מה הנושא. ופה כבר יש לקח ראשון, בעיניי, אם אתם שואלים אותי, מה הפקטור, מה ההחלטה הגדולה ביותר בתולדות חברה, זה מי הצוות. לא מה הרעיון, מי הצוות. על זה הייתי משקיע ימים ארוכים לוודא שאני בוחר שותף. אני קודם כל לא ממליץ לעשות לבד, ממש לא ממליץ. זה מסע קשה מאוד נפשית. זה מסע שאתה רוצה לחלוק אפילו נפשית עם מישהו אחר את העניין. אני מאמין ששלושה זה מספר הזהב, אבל גם שניים זה בסדר, ארבעה, אנחנו היינו ארבעה. ואיזה מין שותף אתה רוצה? אולי אני אדבר על התכונות שאתה אסור שיהיו ביזם. קודם כל, אתה לא רוצה בן אדם שהוא כל היום פסימי. כי צריך איזו אופטימיות נאיבית בשביל להקים מיזם, כי רוב החברות בסוף, סטטיסטית, לא מצליחות, אתה צריך אבל אתה צריך להאמין שאתה תהיה מאלה שכן מצליחים. אתה גם לא רוצה טעור שכל פעם רואה בעיה ובוכה על הבעיה במקום להתמודד עם הבעיה. אתה רוצה שותף אינטליגנטי, צריך הרבה שכל בדבר הזה. אתה רוצה שותף שהוא קפץ למים איתך. זאת, למשל, מתי אתה רואה סימני עזרה, מישהו עובד במשהו אחר, והוא אומר, אני אבוא שני ערבים בשבוע. לא, אין מצב. המסע הוא כל כך קשה, מסע היזמות הוא כל כך קשה, שצריך להיות כל כך מחויב בלילה, כשאתה מתעורר בשתיים עם איזה רעיון והפנקס ליד המיטה, אתה צריך לנשום את המיזם, לחיות אותו בבוקר, בלילה, ואז יש סיכוי שזה יצליח. אז אם יש מישהו שהוא פארט-טיים והוא מוכן להכניס את הרגל למים, אבל לא לקפוץ למים, זה לא רלוונטי. ואתה רוצה שותף בלי אגו. האגו, הכבוד או הנתח שלי, כשאם שותפים מתחילים לריב על כבוד ודברים כאלה, אפשר לסגור את הבסטה. בפוליטיקה זה בסדר. אבל לא במיזמים. אז אנחנו ישבנו, ממש תפסנו איזה חדר במשרד של אבא של אחד מהיזמים, קראו לו בן, והתחלנו לזרוק רעיונות, להעלות רעיונות, וכל פעם עלה רעיון, זה היה בימים יחסית מוקדמים של האינטרנט, עלה לנו רעיון של בוררות משפטית דרך האינטרנט, למדנו את זה, כל אחד קיבל משימות, היינו מתכנסים כל ערב, עם תשובות מחקריות, גם להתקשר לאנשים להתעניין, גם דרך האינטרנט, והגענו למסקנה זה לא זה, ואז הלכנו על רעיון אחר, והרעיון היה שוב בשלבי אי-קומרס מוקדמים יחסית באינטרנט, שכל פעם שאתה קונה באינטרנט עם כרטיס אשראי, אתה, חברת האשראי שלך, נניח ישראכרט, תיתן לך מספר כרטיס חד פעמי, שבתום הפעולה, היא פסולה לשימוש חוזר, וככה אם מישהו יגנוב את כל הכרטיסים מהאתר, לא יקרה שום דבר רע.
עם הדבר הזה הלכנו לקרנות הון סיכון, ועבדנו לגייס כסף, הצלחנו, כמה לקחים בנוגע לפנייה למשקיעים פוטנציאליים. קודם כל, הכי טוב אם אתם לא צריכים משקיעים גדולים. אם אתם יכולים להסתדר עם קצת מהסבתא, קצת מהדודה, זה הכי טוב. אבל אם כבר צריך לפנות למשקיעים, כמה לקחים גדולים, שאני למדתי לפחות, שוב למדתי על בשרי. אחד, אל תפנו למשקיע אחד. תפנו לאיזה 3-4 משקיעים אלטרנטיביים בו זמנית, כי בסוף המשקיע תמיד נותן לך הרגשה שזה מעניין אותך, מכניס אותך לתוך התהליך, ואז כשאתה כבר על הקסקס, תכף נופל, אין לך עוד מנופים, אין לך עוד ברירות, ואתה חייב לסגור איתו, או שהוא בורח לך. תמיד תייצרו, תנסו לנווט את זה, שאתם בו זמנית יוצרים תחרות, בכלל תמיד תחרות. דבר השני שלמדתי, זה אתה חייב לדעת לתאר את הדבר שלך ב-30 שניות, משהו כזה. ב-30 שניות, כדי לתפוס את האוזן של המשקיע. למשל, בשלבים יותר מאוחרים אני אתאר את החברה שלי. אני מנכ"ל חברת סיוטה. אנחנו כל פעם שאתה גולש בבנקאות באינטרנט, אנחנו מוודאים שאתה זה אתה ולא גנב שהתחזה אליך. אנחנו מוכרים את המוצר שלנו לבנקים, יש לנו 150 לקוחות, יש שני מתחרים בגודל דומה שלנו, גודל השוק הוא 800 מיליון דולר, כרגע אנחנו ב-11 מיליון דולר להכנסות, אנחנו רוצים לגייס 5 מיליון דולר לטובת פריצה לשוק הסיני. בסדר? זה פחות או יותר חצי דקה, מסביר מי מו מה התחרות, זה מאוד מאוד חשוב. קרה לי פעם שנכנסתי לפרזנטציה, אולי 40 דקות לתוך הפרזנטציה, המשקיע אומר לי, מה אתה עושה? לא הבנתי. מה החברה שלך עושה? אני מדבר וגרפים וזה, אבל בסוף תתחיל בתחילת הזה, תסביר מה, ואז כמו כותרת בעיתון. אתה קורא את הכותרת, אתה מחליט אם לקרוא עוד. אז הכותרת כבר אומרת את השורה התחתונה, תמיד להתחיל בשורה התחתונה, ואז דבר נוסף, השקעה בדרך כלל זה תהליך. זה יכול לקחת כמה חודשים. השקעה, נניח, בסדר גודל של מאות אלפי שקלים, יכול להיות. אני במקור ראינו את החדשות הרעות. לכל חברה יש דברים טובים וחסרונות, חולשות, תחרות וזה. היינו מנסים להדגיש את הטוב ומחביאים את הרע. מטבע הדברים. זו טעות. למדתי להגיד את הטוב, אבל על ההתחלה להגיד את הרע גם. על ההתחלה להגיד לו את כל האמת, למה? כי בסוף הוא יגיע לזה. אז אם הרע גובר על הטוב והוא לא רוצה להשקיע, עדיף לי לדעת עכשיו שהוא לא משקיע ולא לבזבז לי חודשיים של מאמצים ופגישות, כי זה לא מועיל. הגיוס כסף זה הפעולה היחידה בחברה שלא מועילה בכלל לחברה, היא לא בונה את החברה. צריך כסף כדי לנשום, אבל עצם הגיוס לא בונה את החברה. נניח אני מנסה למכור את המוצר שלי ללקוח, והוא בסוף לא קונה, גם אם הוא לא קנה, אני אקבל פידבק ממנו. תשמע, אני לא אוהב את הפקק האדום, הוא צריך להיות כחול, אני אלמד משהו. מגיוס כספים זה רק overhead, זה רק נזק במובן הזה. גייסנו את הכסף, יצאנו לדרך ופיתחנו מוצר, כבר גדלנו, זה היה תקופת ההייפ של האינטרנט, שנות ה-2000 המוקדמות, כבר היו לנו 70 עובדים, גייסנו עוד סבב של 10 מיליון דולר, ממש הכל, מה זה מדהים, 70 עובדים, פתחים, זה, הכל היה מצוין, חוץ מדבר אחד באמת שולי, לא הצלחנו למכור את המוצר לאף אחד. והיה לנו נועל כזה שכל סוף חודש היה לנו את האקסלים שאנחנו מראים מה התחזיות שלנו, היינו פשוט מזיזים את כל הטורים, טור אחד ימינה. ואומרים, אם נמכור 3 מערכות בחודש יוני, אז רק זה לא קרה. וחודש אחרי חודש. וככה הגענו לאוגוסט 2001, פתאום אנחנו עומדים ליד צוק, נגמר הכסף.
תכף אני אגיד מה עשינו, אבל הלקח הכי גדול שלי פה, וזה באמת לקח לחיים, להסתכל על המציאות כמו שהיא. יש לכולנו נטייה לעבוד על עצמנו, לייפות דברים לא נעימים, להגיד יהיה בסדר, לא, ממש לא יהיה בסדר. בדיעבד היינו צריכים להתעורר, להבין שכנראה המוצר הוא לא טוב. כל המוצר הזה שתיארתי לכם, המקסים, מספרי כרטיסי אשראי והכל, פתאום גילינו תחרות בהודו ובאירלנד, ואז בחודש הזה, מה שעשינו, גם הבאנו מנכ״ל אמריקאי בהמון המון כסף, אני מתבייש להגיד לכם בכמה, כי באותה תקופה היה נהוג שאנחנו הישראלים לא יכולים לנהל לעצמנו חברות, אז הבאנו מנכ״ל זר, ואז מוניתי להחליף אותו, החלפנו אותו, קיצצנו את החברה מ-70 ל-25-27 עובדים במכה, והחלפנו את המוצר. זיהינו איזה מוצר אחר, ואז הודעתי למשקיעים את כל הדבר, יוצאים לדרך חדשה, וזה היה ב-10 לספטמבר 2001 בעיר ניו יורק, כי שם היה משרדי החברה, למחרת היה את אסון התאומים, היינו בניו יורק באותה תקופה, בעצם כל הדברים הרעים קרו, אבל אז התמקדנו על המוצר החדש, והיה לנו סיפור שדווקא הוא חשוב. נגמר לנו, אמרתי לכם, הכסף. אז הצגתי את התוכנית למשקיעים, אמרתי, תנו לנו עוד כסף. המשקיעים אמרו, בסדר, אנחנו קונים את התוכנית שלך, אתה צריך 3.5 מיליון דולר, אנחנו ניתן 2.5 מיליון דולר, תביא עוד מיליון מאיפשהו. אז התחלו להתרוצץ, ההוא ושם, הגענו לפער של 300,000 דולר. 300,000 דולר, זה כל הפער. אמרנו, טוב חבר'ה, הגענו ל-3.2, מה זה כבר משנה? לא, הם אמרו, אם עד מחר אין, סוגרים את החברה. אטרף, בסוף סבתא של בן אנוש, אחד ארבעת היזמים, היינו ארבעה יזמים, אז הסבתא של בן אנוש, באותו לילה, באמת דקות לפני הסגירה, היא אומרת, בסדר, אני את חסכונותיי מעבירה לכם. ומהרגע הזה, כל הייעוד של החברה לא היה להצליח ולא זה, אלא להחזיר לסבתא של בן אנוש את הכסף. ואני אגיד לכם שבסוף היא עשתה בערך 4 פעמים על הכסף. אבל זה לקח עוד הרבה זמן. ואותה רוח של איכשהו בכל מחיר להצליח, בכל מחיר, זה תזכרו מה אמרתי קודם, אותו בן אדם שבא למשרה חלקית, אתה כל כך רוצה, אתה חייב לרצות את הדבר הזה. אז יצאנו לדרך, נכנסנו לתקופה שאנחנו נשרוד ושרדנו. כבר התחלנו למכור איזה מוצר, לא מוצר כל כך מעניין דרך אגב, המוצר הבא, אבל מוכר. ואז הגענו למצב שהחברה שורדת, כולה נשענת על מוצר אחד, ואמרנו, יאללה, אסור לנו להסתמך על מוצר אחד. בעצם זה היה מוצר רגולטורי, שהבנקים, הייתה רגולציה שחייבה את הבנקים להתקין איזה מערכת, ואנחנו סיפקנו את המערכת. זה בערך כמו להיות חברת אפודים זוהרים, כשיש תקנה שחייבים לקנות אפודים זוהרים. בסדר, אז זה לא... ואז אמרנו, אוקיי, הגיע הזמן לייצר מוצרים חדשים. ועוד מילה אחת רגע על הקיצוץ, כי אמרתי שאנחנו ירדנו מ-70 ל-27 עובדים, היום לחברה בארץ יש 400 עובדים. ויש פה דבר מאוד חשוב, אם לא היינו חדים והחלטיים אז בקיצוץ, אז היום לא היו 400 משפחות שמתפרנסות מהחברה. זאת אומרת, מה שלפעמים כועסים, איך מפטרים, לפעמים זה ההכרח. וזה לא פייר לבוא בטענות למנהלי חברה שבקושי מנסים לשרוד, שבקושי מצליחים לשרוד בדבר הזה. זה רק מחבר לזה שכל אחד מאיתנו צריך להיות גמיש. אז אמרנו, יאללה, מוצר חדש. עשינו תהליך מאוד יפה, שאני בטוח שתלמידי המנהל עסקים שבחדר, מי זה מנהל עסקים פה? יופי. ידעו להעריך, הקמנו 4 קבוצות עבודה, כל קבוצה בדקה מוצר, יתרונות, חסרונות, SWOT אנליסיס, חוזקות, חולשות, מכירים את זה.
בסוף באנו לוועדה משותפת, הציגו את כל המוצרים, תהליך יפה של חודשיים, בסוף לא יצא מזה כלום. לא היה אף מוצר שהלכנו עליו. אנחנו ממשיכים לדשדש, לדשדש. יום אחד, פתאום מתחילה תופעה באינטרנט שנקראת פישינג, זה שאתה מקבל מייל מזויף, אימייל שנחזה להיות מהבנק שלך, נניח בנק הפועלים, כותב, יש לך עניין בחשבון, תלחץ פה, תיכנס לחשבון, תעדכן את הפרטים. אבל בעצם זה של גנב, הוא לוקח ממך את המידע ופורץ לחשבון האמיתי שלך ומרוקן אותו. בעיה חדשה שלא הייתה ממש קשורה אלינו. אנחנו הסתכלנו, קראתי לכמה חבר'ה, בואו רגע לחדר, מה אתם אומרים, יכולים לעשות עם זה משהו? קלנו לזרוק רעיונות, תוך איזה שעה עלה רעיון, אולי נקים חמל, חמל, ממש חמל פה במדינת ישראל, בהרצליה, ונזהה כשיש התקפות כאלה, וכשיש התקפה כזאת, איכשהו נטפל בהתקפה, נודיע לבנק ונסגור את ההתקפה. ואמרנו, נבדוק את זה, בדקנו עוד איזה יום, למחרת נפגשנו, ושאלתי את האנשים, נו, מה אתם אומרים? כל אחד אמר את היתרונות, חסרונות וזה, ואז אמיר אורד, שהיה המנהל השיווק של החברה, הוא אמר משהו מאוד עמוק, מאוד, תובנה מאוד עמוקה, הוא אמר, what the hell, למה לא? זה מה שהוא אמר, והלכנו על זה. הפעם החלטנו לא לנתח את זה חודשיים ויתרונות וחסרונות, החלטנו הולכים על זה, הודענו, מהר בנינו באמת חמל, התחברנו לחברות אנטי ספאם שיתנו לנו את המידע, השגנו ספר טלפונים של כל השרתי אינטרנט או החברות של שרתי אינטרנט בעולם כדי, ותוך כמה ימים הודענו על זה, ותוך 50 יום היה לנו את הבנק הראשון בגודלו באנגליה כלקוח, ברקלייז. היום רוב הבנקים בעולם המערבי הם לקוחות, פה מתוך מדינת ישראל, החמל היום מונה לפי דעתי איזה 200 עובדים, בעיקרם סטודנטים. אגב, יש פה מישהו שעובד בחמל בהרמת יד? לא, אוקיי, בדרך כלל כשאני פוגש סטודנטים, אני רואה איזה 3 או 4, זה בהרצליה, זה עבודה סטודנטיאלית יוצאת מן הכלל. ומה למדים מזה? שלפעמים יש, כשאתה סטארט-אפ, רמת הסיכון שאתה חייב לקחת היא גבוהה. אתה לא יכול כל היום לנתח ולנתח, לפעמים פשוט צריך לעשות והיתר יסתדר. אני אעצור פה, ואני באמת רוצה לקרוא לכם, תשקלו היטב, תבחנו ותבחרו כמה שיותר מכם דרך של יזמות. זה דרך חיים מתגמלת. אנחנו היום במשרד הכלכלה ובממשלת ישראל עושים צעדים כדי לתת רוח גבית אדירה ליזמים. אני אציג רק 2-3 כלים שחלקם חדשים. הדבר הראשון זה אשראי. אנחנו היום בישראל יש קרן ערבות לעסקים קטנים. אתה רוצה להקים עסק חדש? אתה פונה אלינו לקרן ערבות לעסקים קטנים, זה יכול להיות 100,000 שקלים, 60,000 שקלים, 20,000 שקלים, 150,000 שקלים. אתם מציגים את התוכנית, 50% מכם טענו בחיוב, זאת אומרת, זה פרופורציה מאוד גבוהה. אחד מכל שני פונים קבל תשובה חיובית, קבל מאיתנו ערבות על 85% מגובה הלוואה. קמתם עסק, אז אתם הולכים לאחד מארבעה בנקים, מתמחרים, מקבלים הלוואה, ואם חלילה העסק לא מצליח, אתם חסופים או חייבים רק את ה-15%, שזה לא נורא. ואם העסק מצליח, אז בהדרגה אתם צריכים להחזיר את ההלוואה. מעבר לזה, יש לנו מתי בכל הארץ, מרכז טיפוח יזמות. יש לנו, במיוחד לחרדים, תוכניות במרכזי הכוון לחרדים, גם לציבור הערבי. יש לנו מרכזים מיוחדים שנפתחו בכל הארץ. ועכשיו אנחנו הולכים על עוד כמה דברים שאני מקווה שבחודשים הקרובים אני אוכל להודיע. שורה תחתונה, לכו על יזמות. תודה. אני כמובן
אשמח לשמוע שאלות בכל תחום. מי רוצה לשאול שאלה? שלום, קוראים לי ברק. מה מפלגת הבית היהודי תעשה כנגד שחרור האסירים עכשיו, בפעימה הבאה? אנחנו כרגע בפעילות אינטנסיבית מאוד, אני אישית בפעילות אינטנסיבית מאוד בממשלה, כדי לגבש רוב נגד שחרור נוסף של אסירים מעבר למה שכבר התחייבנו, גם מול ראש הממשלה. נכנסנו לאיזה לופ, לאיזה טעות לאומית, שכדי לשאת ולתת, כדי להאריך מסע ומתן עם הפלסטינים, משום מה אנחנו צריכים לשלם מחירים. תראו, בעולם העסקי שלי, מעולם באף מסע ומתן ממאות מסעים ומתנים שניהלתי, אף פעם לא אמרו לי, בשביל לשבת למסע ומתן, בוא תוציא צ'ק, תשלם 5,000 שקלים. מה זה? אין כזה, אין חיה כזאת שכדי לשאת ולתת אתה נדרש לשלם איזשהו מחיר. מאיימים עלינו שאם לא ניכנס למסע ומתן, ילכו לאום, יעשו זה, יש לי בשורות. מרגע שאבו מאזן אמר שלעולם לעולם הוא לא יכיר במדינת ישראל, אז בסופו של דבר דינו של המסע ומתן לא לצלוח. זה יכול להיות עכשיו, זה יכול להיות עוד 7 חודשים, עוד 14 חודש, אז אם הוא ממילא רוצה ללכת לאום והכל, שילך לאום, שיפסיק לאיים עלינו. אנחנו מדינה חזקה, הוא חי על כידוננו. היום אבו מאזן אין לו שרידות בלי צהל, אפילו של ימים, אין לו כלכלה, הכלכלה היא גם מבוססת עלינו. שיפסיקו להלך עלינו אימים בעניין הזה. רוצה, תעשה מה שאתה רוצה. אני מוכן למסע ומתן, אין לי בעיה עם זה. אבל יש לי סטארט-אפ בעניין הזה. מסע ומתן תמורת מסע ומתן. וזה הקו שאנחנו מובילים בהרבה מאוד עיקשות כרגע, ואני מקווה שנצלח. כן. טוב, אני עוז, סטודנט למינהל עסקים. רציתי לשאול בנוגע לחוק משאל עם. איפה זה עומד כרגע? אוקיי. חוק משאל עם הוא חוק סופר חשוב בעיניי. הוא קובע ש... כל מהלך מדיני שכרוך במסירת חלקי מולדת דורש משאל עם. כל שטח ריבוני. שטח ריבוני זה ירושלים, כל ירושלים רבתי, רמת הגולן. יהודה ושומרון היום הוא לא שטח ריבוני. אבל כל הסדר מדיני שמדברים עליו גם מול הפלסטינים, איך שאתה לא מגלגל את זה, כרוך לכאורה גם במסירת או חילופי שטחים, או חלק מירושלים רבתי, לכן למעשה חוק משאל עם יחול גם על כל הסדר פוטנציאלי מול הפלסטינים. אני רואה חשיבות עצומה בחוק הזה, גם דרשנו את זה שייכנס להסכמים הקואליציוניים, ובעצם מפלגת הבית היהודי העבירה. החוק הזה הוא חיוני, כי בעבר נעשו מהלכים דרמטיים, מדיניים דרמטיים, במניפולציות ותחמונים פוליטיים. בהסכמי אוסלו, אני לא יודע אם זוכרים, אבל הייתה מפלגה שקראו לה צומת, מפלגה ימנית. הממשלה, ממשלת רבין באותה תקופה, בעצם שלפה ח"כים מהימין, נתנה להם תפקידים של שר וסגן שר, והעבירה אותם מהימין לשמאל והעבירה על זה את אוסלו. תראו, אם זה החוק הזה שם קץ למהלכים כאלה. מהלך כזה, מדינת ישראל, הציבור הישראלי, יצטרך להחליט. ואני חושב שכשזה יגיע לציבור, הציבור הוא חכם. שאלת איפה עומד החוק? החוק עבר בקריאה שלישית בכנסת, כחוק יסוד משאל עם, לפני שבועיים, ולמעשה החוק הזה בתוקף. זהו, מהיום והלאה, זה דבר שמשנה את כל המציאות המדינית. כל הסדר מדיני בסוף יעמוד להצבעה בקרב כל מדינת ישראל. אתה יכול להניח זור על השאלה. הנושא של איך אתם כמשרד מנסים לעזור לאוכלוסיות בתעסוקה, לאוכלוסיות קשות, כמו אסברגר וכאלה דברים.
השאלה הראשונה נגעה לנשיאות, ובוודאי ביום כזה, וההצעה הייתה, אני מבין, שזה לא ילך לפוליטיקאי. אני לא רואה ב... עוד לא החלטתי במי אני תומך, אני אפילו לא יודע מי המועמדים. אני מסכים שהנשיא צריך להביא כבוד למדינת ישראל, ובעיקר לחבר את, את עם ישראל מבפנים. אני רואה את הנשיא במו רוחי, זה אדם מחבר, שהוא לא נוקט עמדות פוליטיות, זה לא עניינו, הוא לא, אלא הוא מחבר את העם. לגבי האם פוליטיקאי או לא, היו פוליטיקאים מדהימים, היו פוליטיקאים פחות, יש אנשים מדהימים, יש אנשים פחות, אני לא חושב שהסיווג הוא בהכרח כזה. נראה את המועמדים ואז נחליט. לגבי השאלה השנייה, מה אנחנו עושים לגבי ציבורים עם קשיים ועם מוגבלויות במשרד הכלכלה כדי לעזור להם לתעסוקה, אנחנו עושים המון. למעשה, שני דברים עיקריים. אחד, אנחנו מתמרצים בצורה מאוד אגרסיבית מעסיקים כדי לעודד אותם להעסיק אנשים בעלי מוגבלויות. אנחנו, דבר שני, וקשור לזה, אנחנו מממנים על חשבוננו את כל ההתאמות הנדרשות בחברה כדי להעסיק את אותו מוגבל. למשל, בן אדם שהוא נכה, אם הוא בא לאיזה חברה וצריך עכשיו מעלית מיוחדת, אז מדינת ישראל דרך משרד הכלכלה תסבסד ותממן את ההתאמות. זה אירוע חד פעמי, אבל נממן את זה כדי שלא המוגבלות היא שתבלום את אותו בן אדם. שאלה הבאה. אני רואה מגילה, אז... אני אשתדל לתמצת את זה ל-50 שניות. אדוני השר, אתה שר הכלכלה. אתה יודע, אמרנו 30. לא, בסדר, אני צוחק. זה מהירות האלף היתר, מה שנקרא. אדוני, אתה שר הכלכלה, ועדיין לא רואים שום תביעות אצבע שלך בנושא של הורדת מחירים, בנושא של, יחלקו עליי, המשכורות עדיין לא מדביקות את עליות המחירים שקיימות בארץ. 10 חברות נמצאות בארץ וחולשות על כ-50% מהנכסים, שזה כמעט מונופוליסטים. זה אחד. שתיים, היכן בולט את ההשפעה הכלכלית של המפלגה על המגזר הדתי-ציוני בחיזוק מערכת החינוך הדתית-לאומית, האוניברסיטאות, ואפילו תרומה לסטודנטים הלומדים במוסדות להשכלה דתית? טוב, קודם כל אני אתן לכם, במקום שנדבר אברירית, אני אתן לכם נתונים מפברואר, השוואה בין פברואר 2013 לפברואר 2014, שזאת התקופה שאנחנו מצויים בה. כל המוצרים לילדים, צעצועים וכולי, ירדו ב-8%, תכשיטים שעונים 7%, תיקים ילקוטים ומוצרים לתינוקות 4%, הכל למטה. תרופות ועזרים רפואיים 2%, ספרים וציוד לימודים 1.5%, כלי מיטה קישוט בית 2.5%, ציוד לא חשמלי לבית 2.84% למטה, ציוד חשמלי לבית 3.5%, ריהוט 2.7%. למעשה בכל התחומים שהם לא מזון, תכף אני אגע במזון, יש ירידה משמעותית בשנה האחרונה. עשינו, ואני אגיע למזון עוד רגע, כי בסוף מזון הוא חלק משמעותי. אני רוצה רק, זה נתון שאנשים לא יודעים. בשנה האחרונה מוצרי, כל שלל המוצרים כמעט במגמת בלימה וירידה. במזון, כמו שאמרתי, אני אחזור לזה עוד רגע. מה שעשינו, ומה שצריך להבין, אין פה זבנג וגמרנו. יש הרבה בעיות, ואנחנו, זו עבודה סיזיפית שאנחנו מטפלים בכל אחת ואחת. אני אתן לכם דוגמה אחת. יש משהו שנקרא תקנים. למוצרים יש תקן, ומדינת ישראל קובעת בסדרה של מוצרים תקנים רשמיים, שאם המוצר לא עומד בתקן, למשל, אם הבקבוק הזה, אם אני אחזיק אותו ואני אלחץ והוא יתפרק לי בידיים, אז אסור לשווק אותו ואסור לייבא אותו לארץ. וזה בסדר, זה טוב, כל מדינה יש לה את הדבר הזה. מה קרה? ברבות השנים, המכון התקנים או נושא התקינה נוצל לצרכים לא טובים, למניעת תחרות. אתן לכם דוגמה.
הייתה חברת תה בארץ שהדקה, היא מהדק את החוט לטיון. אבל בחול חברות התה השתמשו באיזה דבק, חברות תה הכי גדולות בעולם. איכשהו השתחל לתקן שבישראל יעבדו רק עם מהדקים. תשאלו למה, איך זה קרה? זה קרה כי לא רצו תחרות. הדוגמה הזאת היא דבר קטן, אבל עכשיו תכפילו את זה פי 10,000. בכל התחומים גילינו את הדבר הזה. אז בשנה האחרונה אנחנו עוברים תקן תקן ומבטלים תקנים מיותרים, ביטלנו 15% מהם. כפינו על מכון התקנים הישראלי להכיר בתקינה בינלאומית. זאת אומרת, אתה מסתובב בחול, הבעיה, שורש הבעיה של יוקר המחיה זה היעדר תחרות. זה הסיפור. כשיש תחרות אמת באיזשהו תחום, המחירים יורדים. כשאין תחרות אמת, המחירים נתקעים. תחרות אמת נבלמת או על ידי אי, כשאתה לא מאפשר יבוא, או כשמתחרים מדברים ביניהם ומתאמים מחירים. זה בעצם שורש כל רע. או כשהשחקנים הגדולים הם מאוד מאוד מרוכזים. אז בכל התחומים האלה של יבוא, אנחנו פותחים אפשרויות ליבוא, מורידים את החסמים, מורידים את ההיטלים. אני מאז שאני בתפקידי להטיל היטלים שמקשים על יבוא. מאז שאני בתפקידי לא הטלתי אף היטל. פעם ראשונה, שנה ראשונה שאין יותר היטלים. אנחנו שוברים את המונופולים, למשל מלט. אתם יודעים שמאז קום המדינה, כמה חברות מלט יש במדינת ישראל? איך קוראים לה? נשר. למה? ככה. איך יכול להיות במדינת ישראל? אחר כך מתפלים גם על המחירים. שברנו את זה. העברנו רפורמה שקופה על נשר למכור חלק מהמפעלים ולייצר לתחרות. כמה פנו אליי וניסו לשכנע והסבירו לי למה זה בעצם טוב למדינת ישראל? עשינו את זה. אותו דבר עכשיו בחוק המזון. בכל התחומים אנחנו עוברים אחד אחד ופותרים את הבעיות, ואנחנו גם רואים תוצאות. נכון? זה לאט לאט. תחום המזון הוא התחום הקשה ביותר, ועשינו מהלך שעשרות שנים ניסו לעשות אותו, עכשיו העברנו אותו לפני שבועיים, זה נקרא ביטול הפטור החקלאי בהגבלים העסקיים. איזה מילים ארוכות ולא מובנות. הגבלים עסקיים זה גוף, ממונה על הגבלים עסקיים, גוף שכפוף במשרד שלי, הוא דואג לזה שתחרות תהיה ואנשים לא יתאמו ביניהם מחירים. זה תפקידו בחיים. ואין הסדרים כובלים. למשל, נניח את החברת משקעות מאוד מוביל, אבל אתה עכשיו רוצה גם לדחוף נייר טואלט, אתה בא לסופר ואומר, אם לא תשים את הנייר טואלט שלי בחזית ותסיר את המתחרה, אני לא אתן לך לשווק את המשקיע שלי. הבנתם את ה... אוקיי. היה פטור בתחום החקלאי להגבלים העסקיים. בעצם מדינת ישראל באופן רשמי אפשרה לכל המתווכים החקלאיים לתאם ביניהם מחירים, ולכן המחירים למעלה. כל שנה ניסו לבטל את זה, כל שנה עלה הלובי של אותם מתווכים חקלאיים, לא החקלאים, המתווכים, אלה שבאמצע, ודפקו את זה, באו למשרד, לוועדת הכספים וועדת הכלכלה, לא אפשרו את זה. עכשיו, במלחמה ענקית, ביטלנו את זה. ביטלנו את הפטור, ותוך 12 חודש, נתנו להם 12 חודש להארך, וזה ייכנס לתוקף. אז מה, לשאלתך, אנחנו עושים המון המון דברים. הורדנו את מחירי הלחם ב-4%, קיצצנו בחצי את דמי הרישום למעונות יום, המלט, חוק המזון. הדברים לוקחים זמן, זה בצד האחד. הצד השני זה באמת העלאת המשכורות. ממשלה לא יכולה להגיד תעלו משכורות. זה בסוף תלוי בתפוקה של המדינה. ואני אומר לכם, הדבר האחד, שני הדברים הכי חשובים זה הורדת רגולציה, אני לא אדבר על זה עכשיו, ויזמות. רוצים משכורות יותר גבוהות והכנסה, כמובן זה לא, אין את הביטחון שיש בעולם השכירות, אבל ביזמות גם יש פוטנציאל כלכלי הרבה יותר גבוה. נמלים, מה שקורה בתחום הנמלים, קודם כל נסביר את הבעיה ואת הפתרון. נכון, אז אני אגיד בדיוק, אנחנו בכיוון טוב מאוד עם הנמלים, זה השורה התחתונה. עכשיו אני אסביר
מה? הבעיה הבסיסית זה שיש שני נמלים, נמל אשדוד, נמל חיפה, הם בבעלות למעשה ממשלתית, ורמת השירותים שמקבלים שם אל מול המחירים הם לא מספיק טובים. אז סחורות נתקעות בנמל, העובדים יכולים לצאת לבת מצווה, ויכולים להיות 17 אוניות בזה. מה שצריך זה תחרות. מה שאנחנו עושים, אני לא יכול לצייר פה, אבל לצד כל אחד מהנמלים הלאומיים, אנחנו מקימים, מאפשרים הקמת נמל פרטי. בסדר? אז יהיו נמל פרטי וציבורי בחיפה, נמל פרטי וציבורי באשדוד. וזה נפלא. ואז אותה ספינה אומרת, אלה דופקים אותי, אני אלך לאו. מה יקרה בנמל הציבורי? יורידו מחירים, מה עוד יקרה? השירות יהיה יותר טוב. אנחנו עושים את זה. אז המכרז יצא לדרך, אנחנו כרגע לא עוצרים בדבר הזה, באים עובדי נמל אשדוד ומאיימים להשבית, כי אנחנו מקימים עוד נמל שלא קשור להם. זה כאילו תקום מקולת בשכונה, והמקולת הקיימת תשבית, היא אומרת, לא מקובל עליי, לא מקובל עליי, לא בא לי שיקום לי מתחרה. רמת החוצפה פה היא בלתי נתפסת, אנחנו מתקדמים. אנחנו נערכים, גם אני לא הולך להתבטא, את זה עשיתי מספיק. אנחנו נערכים בצורה טובה גם לדבר הזה. כן. ניצולי השואה קיבלו בחודשים האחרונים עזרה ממוקדת ששנים הם לא קיבלו, דרך קצבאות יהודיות, ושם נעשה עבודה טובה וראויה של הממשלה. כן. אני מודי, יזם. הנושא הבריאות כיום במדינה זה נושא הדיור. התוכניות, א', ב', ג', מה יעבור, מה לא יעבור. מה דעתך בנושא ואיך זה הולך להתקדם לפי דעתך? טוב, תראו, דיור זה נושא שיש בו כרגע שלושה טבחים. גם ראש הממשלה, גם שר האוצר וגם שר השיכון, אז לא צריך טבח רביעי במקרה הזה. אני עוקב אחרי הדברים, האמת שמוקדם לדעת מה תהיה התוצאה. אני שמח שלראשונה, אחרי הרבה שנים, נעשים מאמצים רציניים בעניין, ואנחנו, בזה אני אעצור פה, שוב, בגלל שאני לא בקבינט, אני לא מצוי, יש לי איזה מגמה להתערב בדברים שאני יכול לשלוט בהם. אם אפשר, זה לא הייתה. אגב, מה אתה יזם? יזם של מה? אני נשר, אבל לא נשר מלט, אלא נשר הרחקת יונים. איך? נשר? נשר הרחקת יונים. הרחקת יונים? נשר הרחקת יונים. יפה, אתם, מה, למטוסים וכאלה, או ל... פרטי, אתם רואים? הרחקת יונים, עכשיו לדוגמאות שלי אני אוסיף, בא לך להקים חברה להרחקת יונים? אז איך הולך לך? בסדר, יש לך עובדים? אתה כרגע לבד? אני משותף, עובדים מזה כ-10 שנים, 10 שנים. ואתה מתפרנס בכבוד? יופי. יופי, עוד שאלה אחרונה, מדינת ישראל הציקה לך ברגולציה, בשהרבה הצקות, או שבסך הכל נותנים לך לעשות את העבודה? הצקות לטובה, נושא הבטיחות לעבודה בגובה, אז דווקא הצקה לטובה שזה משרת אותי, וככה גם אני מוכר את זה ללקוחות שלי, שאתם עושים עבודה רצינית, גם מילה לטובה. הבנתי. הבטיחות זה מוסד לבטיחות וגהות במשרד הכלכלה, אני שמח לשמוע. יופי, אתה בדיוק הדוגמה, אתה לא נתון לגחמה, אתה לא בא בבוקר לאיזה בוס שאומר יאללה. מצד שני יש לך לקוחות. ויש לך הרבה יונים שאני לא יודע מה הם עושים עליך. טוב. מה שמך? שמי משה, הודיעו היום שהמפכ"ל או אחד מהאנשים של מגדל מרוויח 18 מיליון שקל בשנה. למה אתם לא מעלים? אני אומר, למה? לא צריכים להוריד לו את המשכורת. בוא נעלה לעובדים. אני חושב ש... תמיד התזרנים מאיימים עלינו שאם יעלו את המשכורת מינימום,
אז הם יפשטו את הרגל. אז אם הם מרוויחים כל כך הרבה כסף, כנראה שהמצב שלהם לא כל כך קשה. אז אולי באמת, אולי נעביר את המצב. גם אולי אפשר להעלות את המשכורות של העובדים. טוב, ענית כבר. טוב, תראה. זה אחד הנושאים המורכבים, זה איך אנחנו מתמודדים עם חברה פרטית. חברות פרטיות הן לא בבעלות ממשלתית. במשרדים ממשלתיים מנכ״ל יש לו תקרה ותקרה לא גבוהה במיוחד. יש פה תמיד בדברים האלה התנגשות בין העובדה שאתה חברה פרטית, תעשה מה שאתה רוצה, לבין החוסר התאמה בין תוצאות לבין משכורת. אני בעניין הזה קצת, תפיסתי קצת משתנה, וכן חושב שצריך איזשהו מנגנון, לפחות במינימום מנגנון בושה כלשהו בעניין הזה. אין לי פתרון בית ספר לזה, כי מדינות, תראו, מדינות שמתערבות התערבות יתר בעולם העסקי, כיום העסקים פשוט אומרים, טוב, אני עובר למקום אחר, אבל אז אנחנו צריכים מאוד בזהירות להתמודד עם המתח הזה. כן, עוד שאלות. כן. טל מנצור, תא ישראלי מאוניברסיטת אריאל, יש לי שתי שאלות. השאלה הראשונה זה לגבי החרם של האיחוד האירופאי על כל מה שקורה ביהודה ושומרון בשטחים. כסטודנטית לביולוגיה מולקולרית, כל הפגיעה במענקי המחקרים, זה משהו שפוגע גם בי אישית ובהשכלה שלי ובעתיד המקצועי שלי. מה קורה לגבי זה? ושאלה שנייה, נשלחה לי כרגע אונליין על ידי אתה, זה חלק נכבד מתעמולת הבחירות שלך עסק בפתרון הבעיה הפלסטינית. הפתרון היה סיפוח שטחי סין. מה המפלגה עושה או תעשה בעתיד כדי להוציא לפועל את התוכנית הזאת? השאלה הראשונה היא לגבי מה שנקרא החרם האירופאי. בוא נעשה סדר בעניין הזה. לא אירופה ולא ארצות הברית מעולם כממשלות לא השקיעו מעבר לקו הירוק. אני לא אוהב את זה, אבל זה הכסף שלהם וזה זכותם. אני לא יכול לכפות עליהם את עמדותיהם, אני יכול להחזיק את עמדותיי. מה שאנחנו דאגנו בהסכם האחרון שנקרא הורייזן 2020, זה למנוע מצב שהם יכפו על חברות ישראליות לכתוב משהו כמו אין לי פעילות כזאת וכזאת, ומנענו את זה. מה שאנחנו עושים כממשלה, אנחנו יצרנו מנגנון פיצוי, שיפוי על העובדה שבעצם מפלים אותך לרעה בעניין הזה, גם במדען הראשי אצלי זה כבר בתוקף, וגם במענקים של מחקר אקדמיה. אני חייב לומר שהשקעתי מאות שעות מחיי בדחיפה להפוך את מה שהיה פעם מרכז אקדמי אריאל לאוניברסיטה, וכל פעם שאני שומע את הביטוי אוניברסיטת אריאל, זה כמוזיקה לאוזניי. אני גאה שאת פה, אני שמח שיש לנו אוניברסיטה נפלאה. אני לא כמובן, לא פוגם בקריית אונו, אני חושב שיש מספיק מקום לכולם, אבל אני גם אוהב, אתם יודעים, שתי האוניברסיטאות האלה, הן פונות לקהלים הלא סטנדרטיים, לא הם הרבה יותר, הייתי אומר, עם נשמה. לגבי הנושא השני, לגבי החלת החוק, כן, אני אגיד לכם, זה דבר מדהים מה שקורה בימים אלה, ממש, הוא ממש תואם בעצם את מה שאמרנו. תראו, אני טוען ש מכיוון שהפלסטינים לא מוכנים להכיר במדינת ישראל, אז לא יהיה הסדר. הם רוצים גם מדינה פלסטינית שם וגם חצי מדינה פלסטינית פה, בתוך הקו הירוק, לא יהיה הסדר. ועשיתי דבר שנדמה לי שמעולם לא עשו מנהיג הימין. אמרתי לראש הממשלה, אני מבין, אתה חותר למדינה פלסטינית, מבין הכל, אני בממשלה שלך, אני מיעוט, אני בסך הכל 12 מנדטים מתוך, נדמה לי, 66 או משהו כזה. לך על זה. לך תעשה מסע ומתן. אני לא אפריע לך. שלח את ציפי לבני, סייבר ריקת, בוא נעביר חוק משאל עם. ת,
תביאו הסכם קבע, נעמיד את זה למשאלם. מה יותר הוגן מזה? אתם לא רואים הפגנות ברחוב, כמו בתקופת אוסלו, לא רואים כלום, שקט, לכו. אמרתי, צריכים 6 ימים, 6 שבועות, 6 חודשים, 6 שנים, 60 שנה, כמה זמן שאתם רוצים, כנסו לחדר עד שיצא השן לבן, תביאו הסדר קבע. מה לא? אל תבואו באמצע ותגידו, רגע, רגע, לא הגענו, אז תביא לי עוד משהו בינתיים. זה אני לא מוכן. ומה שקרה, הם נכנסו לחדר בשקט, בלי הפרעות, בלי הפגנות, היה להם את כל הזמן בעולם, הרי תכנו כבר את הדברים האלה 1,000 פעם, לא צריך. והם לא מצליחים. מהטעם הפשוט, שהפלסטינים לא מכירים במדינת ישראל. אז מה הם רוצים? ולכן, התפיסה שלי, אנחנו צריכים להיכנס לעידן חדש. עידן שאנחנו קצת יותר בוגרים, ומבינים שאולי את השלום בתצורה שתמיד דיברו עליה, זה לא יהיה, בוודאי לא בדור הזה. אנחנו צריכים ללמוד לחיות עם האי-הסכמות, אבל לחיות. ולחיות ביחד. כי הם לא הולכים להיעלם. יש שם 2 מיליון ערבים ביהודה ושומרון. לא הולכים להיעלם, אני מכבד אותם. אנחנו לא הולכים לשום מקום. יש שם 700,000 ישראלים שחיים מעבר לקו הירוק. 400,000 ביהודה ושומרון ו-300,000 בירושלים של אחרי 67. אנחנו לא הולכים לשום מקום, הם לא הולכים לשום מקום. עכשיו צריך להסתדר. והבשורות הטובות, דווקא למי שמסתובב ביהודה ושומרון ונמצא באזור התעשייה ברקן ומעלה אדומים וגוש עציון ואריאל, שיש יותר ויותר מיזמים שבהם עובדים זה לצד זה ערבים ויהודים. זה מצליח. כי הסוד הוא שאתה מתפרנס ביחד, עובד על פרויקט ביחד, פתאום הדברים הפוליטיים מתגמדים. אני לא רוצה לשלוט בהם, אנחנו לא שולטים בהם כבר. הרוב המוחץ של הפלסטינים גרים בשטחי A ו-B, הם שולטים שם, יש להם בחירות דמוקרטיות של עצמם, הם בוחרים לא לקיים אותם, אבל ב-2006 קיימו אותם, אגב, הם בחרו בחמאס. זה אנשים שוכחים. ב-2006 התקיימו בחירות דמוקרטיות בעזה וביהודה ושומרון. מתוך 132 כיסאות בפרלמנט הפלסטיני, 76 מושבים לחמאס ורק 48 לפתח. שוכחים, זה מה שהציבור הפלסטיני. זאת אומרת, אידיאולוגית אנחנו לא נגיע ל... אבל פרקטית אפשר. הייתי מוריד מחסומים ביהודה ושומרון, לא צריך אותם. ברגע שיש לנו ביטחון ויש... לחטוף אבנים 3 פעמים בשבוע כסטודנטים במהלך נסיעה על כביש 5. אני מסכים איתך, ופה יש התרופפות, יש התרופפות, וצריך לחזק את הביטחון לא באמצעות מחסומים, אלא באמצעות פעילות. פעילות מודיעינית, פעילות סיכולית, ואנחנו יודעים לעשות את זה. השר בנט, שאלה אחרונה. שאלה אחרונה. רגע, רק דבר אחרון, את שואלת, שאלת, מה עם החלת הריבונות? תביאו לי בבחירות הבאות 40 מנדטים, נחיל ריבונות. כן. קוראים לי צביקה, אני ראש המרכז ליזמות פה בקריה האקדמית. אנחנו משקיעים מאות אלפי שקלים, מזומן, ביזמות. אנחנו דוחפים את היזמים בתוכניות שאנחנו הקמנו פה ב3 שנים האחרונות. מולי עומד משרד הכלכלה עם המדען הראשי וקרנות של מאות מיליוני שקלים. חייב להגיד לך שרוב הכסף נמצא בתוכניות לא מעודכנות. א', לא רלוונטיות ליזמים שאתה מדבר עליהם, ובית עומדים שם אנשים שהם כבר שם עשרות שנים, הם לא מרגישים את היזמות שנמצאת פה כרגע. כבר 2 שנים שאני מנסה להגיע אליכם ולהציג לכם תוכניות מעודכנות, איך לעשות דברים טובים יותר עם הכסף במכללה, לאו דווקא במכללה שלנו, אלא בכל האקדמיה בישראל. אני נופל על אוזניים מרעילות, אולי... אז הנה, זכית, איפה עמית... תדאג לישיבה עם רן קיוויתי, עם המדען, איתך ואיתו, ואני רוצה את התוצאות. בסדר, סגור. חבר'ה, באמת, משפט אחרון, אני באמת, קודם כל, נעם לי מאוד, זו תקופה מאוד ארוכה שלא יצא לי ככה שיח כזה. לסיכום, באמת, אני מבקש שכל אחד מכם ישקול ברצינות, זה השלב... בוודאי בחבר'ה היותר צעירים, זה השלב ליטול סיכונים. זה השלב, חבר'ה, עוד פעם מה שמך? איש היונים? מוטי. מוטי.
מוטי הוא גם מביא שלום, גם יונים, אבל באמת, תחשבו בסוף. כמה ילדים יש לך? אחד וחצי. ומוטי מתפרנס בכבוד, עכשיו הוא גם יכול לפתח את העסק שלו, גם להיכנס לתחום הדרורים וה... אבל באמת, זה בדיוק מוטי, אני חושב שאתה דוגמה נהדרת לאדם שתפס את הגורל בידיים, אתה יכול לצמוח, אתה יכול לפתח, יש תמיד פרנסה כי היונים לא הולכות לשום מקום. תשקלו את זה. תודה רבה. רגע, עוד משהו אחר. זה לא, אני עושה קידום, אבל לא למחירות. זה, את הספר הזה עם כל הלקחים אפשר להוריד בחינם באינטרנט. תכתבו אקזיט בנט, אתם תגיעו. יש פה פשוט את כל הטעויות שעשיתי. שוב, בחינם, אני לא מרוויח מזה כלום, אני רוצה שאתם תרוויחו. תודה.